שלום לכם. אנחנו פותחים חומש חדש, פרשת שמות. בואו נשאל את עצמנו, מי זה אדם גדול? מי זה אדם שראוי להערכה? האם זה אדם שעולה ומתעלה, יושב לו בארמון מלוכה? או אדם שהולך ומתעניין באנשים הקטנים? אז משה רבנו מלמד אותנו בפרשה שלנו, שכדי לגדול צריך להתעניין דווקא באנשים הקטנים, להסתכל על כולם. כתוב בפרשה, ויגדל משה, ויצא אל אחיו, וירא בסבלותם. איך יודעים שמשה רבנו גדל? עלה ונתעלה, מי לנו כמשה? ויגדל משה, ויצא אל אחיו, וירא בסבלותם. יצא לאחים שלו, יכל לשבת בארמון המלוכה של פרעה, אבל לא. הוא לא רצה לשבת על מי מנוחות והאחים שלו סובלים. הוא יצא מארמון המלוכה ועזר לאחים שלו היהודים לסבול ולעבוד בפרך. הוא עבד במקומם, לקח מהם את המסע. זה מה שעשה את משה רבנו לגדול. ויגדל משה, ויצא אל אחיו, וירא בסבלותם. אם אנחנו נסתכל ונתבונן על האחרים, נרגיש אותם, נחוש אותם, נתחשב בהם, זה הדבר שיגדל אותנו וירומם אותנו. שיהיה לכם שבת שלום ובהצלחה.